ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם, שמח מאוד שאתם איתנו. עוד מעט נגיע לפרשת בראשית, לשאלה שהשם שואל את קין, אי אבל אחיך? וקין עונה, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, כולנו מכירים את זה. יש שאלה מעניינת, האם ניתן להרשיע את קין ברצח? הרי הציווי לא תרצח לא היה קיים אז, לא היה חוק. אנחנו יודעים שאסור לרצוח בלי קשר לחוקים או ציוויים, אבל מה קין ידע? מישהו העביר לו שיעורי מוסר, לימד אותו טוב ורע, היה איזשהו רקע מוסרי ציבורי כלשהו? כלום, הוא התחיל הכל. את התשובה המפורסמת של קין אפשר לקרוא גם אחרת. קין ידע כבר מעורב שהשם רואה הכל, ובמענה לשאלה, אי אבל אחיך, הוא כבר מתרץ. לא ידעתי השומר אחי אנוכי. לא ידעתי שאני צריך לשמור על הבל, גם מפני זעמי או מפני חוסר האחריות שלי. העונש של קין, נע ונע, תהיה בארץ עונש חינוכי. קין נשלח אל הטבע, לראות חיות שמקריבות את עצמן לטורף כדי להציל את שאר העדר. לראות ציפורים והטלפים שחולקים את מזונם עם החלשים ועוד ועוד דוגמאות של אחריות חברתית. ולהבין שהמוסר הוא לא תוכנית כבקשתך, הוא כבר מובנה בטבע הבריאה. אין כזה דבר לנו מותר ולאחרים לא. אפילו החיות מתנהלות על פי קודים של מוסר, בלי חריגים שחושבים שלהם מותר הכל. נדמה שבתקופת הקורונה מסתובבים במדינה שלנו קהלים רבים מדי עם אות קין. אלו שהתעקשו ומתעקשים על מסיבות באלפור. אלו שבילו בפאבים ובמועדונים נגד התקנות. כל כינוס המוני במקומות סגורים, וזה לא משנה אם זה דתיים, חילונים או חרדים. כל אלו שאומרים, לא ידעתי השומר אחי אנוכי. וגרמו במוסר המעוות שלהם לסגר ולמצב הכלכלי הנוכחי. כל אלה צריכים אולי להסתובב קצת בטבע, ללמוד מהתנהגות החיות שהמוסר הוא חלק מטבע הבריאה ומוטבע בנו. אין כזה דבר מה שאני רוצה, אין כזה דבר לי מותר ולאחרים לא. אחריות הדדית היא לא עניין שנקבע על פי קבוצות לחץ או שיקולים פוליטיים. התפשטות הקורונה והסגר עכשיו, התוצאות האלה הם אות קין על מצחם של אלו שהמציאו מוסר משל עצמם וחשבו שלהם מותר הכל. ערב טוב, אנחנו עם אלון תובל, מנכ״ל תחרות, אפשר להוריד את הכיסוי. כן. מנכ״ל תחרות התנועה לחירות בתעסוקה, ערב טוב לך. ערב טוב. היה לנו לפני שבועיים, אני חושב שבועיים או שלושה, דיברנו עם עובדות של ביטוח ישיר, שההסתדרות ניסתה להשתלט על החברה ואיימה לעובדים, ופשוט עשתה שם האשמות בחברה, עשית את העובדים נגד הנהלת החברה והכל. העובדות הזכירו אותך בתור מי שעזר להן, אז רצינו לדבר איתך על נושא אחר, אבל תספר לנו רגע מה קרה שם, איך עזרת להם, ומה בכלל אתם עושים ככה בקצרה. כן, אז תנועת תחרות מסייעת לעובדים שרוצים לבטא את רצונם ולהחליט מי ייצג אותם במקום העבודה, האם יכולים לייצג את עצמם או לעזר בייצוג אחר. היום אין להם זכות בחירה כל כך, כי למעשה ברגע שההסתדרות מגיעה למקום העבודה, ומחתימה באופן רגעי שליש מהעובדים, הסיפור נגמר. זאת אומרת, אין מנגנון שאפשר לחזור אחורה, במקרים כן. מאוד נדירים זה קורה. ובמה אתם עזרתם לעובדי ביטוח ישיר? אז עובדי ביטוח ישיר, כמו עובדים של הרבה חברות אחרות שפונות אלינו, שהעובדים שלהם פונים אלינו, אנחנו מקבלים את הפנייה ושואלים אותנו, תגידו, ההסתדרות הגיעה לפה, הם מבטיחים כל מיני הבטחות, אנחנו לא בטוחים שאנחנו רוצים, כי אנחנו מכירים את ההסתדרות מהמגזר הציבורי, מהנמלים, מה בעצם, מה המשמעות של זה? ואנחנו משתדלים להסביר גם המשמעות וגם הזכויות של העובדים ביחס ליכולת שלהם לבחור, ולאט לאט אנחנו בונים איתם איזושהי תוכנית ליווי, שבעצם גם מסייעת להם להבין מה המשמעות המשפטיות של מה שהם עושים, כי מאוד מאוד קל, לקעקע את אותם עובדים. הדבר ראשון שההסתדרות עושה כשהיא מגיעה לחברה, זה להגיד על עובדים שלא מעוניינים בה, אתם פועלים בשם ההנהלה. אתם פועלים מטעם ההנהלה. וככה גם זה עובד להם בבית הדין לעבודה. וזה נקודה מאוד בעתית, כי אסור להנהלה להתערב, וברגע שאומרים אתם עובדים בשביל ההנהלה, הם בעצם רומזים שההנהלה כן מתערב משהו לא חוקי. ובואו נעבור מפה לפסק דין מאוד מעניין של סודה סטרים. דרך אגב, אתם עובדים באיזשהו מקום, ההסתדרות מנסה להשתלט, אתם לא רוצים אותה? עמותת תחרות, אפשר לפנות לאלון. בוא תספר לנו מה קרה בפסק דין סודה סטרים, שהוא בעצם פסק דין מאוד תקדימי. נכון, אז אני חושב שבעיקר מה שתקדימי בסיפור של פסק דין סודה סטרים, שנייה נפרט אולי מה היה שם, כן. בעיקר הגישה של בית הדין שהיא חריגה ביחס למה שראינו קודם. אבל בוא נתחיל באמת עם מה היה. כן, בוא נתחיל במה היה. בסוף 2016 הסתדרות הגיעה לסודה סטרים,
והחליטה שהיא רוצה לאגד את העובדים, והתחילה להחתים עובדים. עד כאן הכל בסדר, רק שלאט לאט התברר שהסיפור, נקרא לזה, הוא לא 100% על מי מנוחות. מה זאת אומרת? היושב ראש המינתה ההסתדרות הוא בעל עבר פלילי, עבר של עבירות סמים. יושב ראש הוועד של עובדי סודה סטרים שנבחר על ידי ההסתדרות, נכון. הוא בעל עבר פלילי. כן. אוקיי. כן. הנוהג קובע... של מה? סמים, מה? שההסתדרות ממנה את... לא, עבר פלילי של מה? מה? עבירות סמים, ואם זכרו נכון גם של עבירות מיסים. בחרו את הבן אדם הנכון. כן, לחלוטין. והרקע הזה גם, פחות או יותר אפשר להגיד שהוא מלמד אותנו על המשך הסיפור. כי בהמשך הסיפור ההסתדרות מחתימה עובדים, מגיעה לשליש תוך זמן לא ארוך, ומיד אחרי שהיא מגיעה לשליש, יומיים אחרי שהיא טוענת ליציגות, לפני שהספיקו לבדוק האם כן יש, אין שליש, פותחת בסכסוך עבודה, שזה כבר פעולה שהיא מאוד אגרסיבית. על מה? על איזה תירוץ? אוקיי, יש שליש עובדים, לא מסכים לדבר איתנו, אבל עברו רק יומיים, לא מסכים לדבר איתנו. בסדר, הרוחות במפעל מתלהטות, זמן קצר אחר כך, פותחת ההסתדרות בשביטה. בשביטה הזאת לא מאפשרים להכניס אוכל למפעל. עובדים שמנסים להיכנס למפעל, הסתדרות מנסה לעצור אותם, אבל לא, אסור לעצור אותם. מה זה לעצור אותם? עומדים בשער ואומרים בשער ומנסים לחסום. תפתחו את התיק, אני רוצה לראות אם יש אוכל. אז זה בדיוק אחד מהסיפורים שמופיעים בפסק הדין. גם לא מכניסים את המסעית של האוכל, גם מחפשים לעובדים אם יש להם אוכל, כדי שלא ייכנסו חלילה שיהיה להם מה לאכול, ובדרך משפילים את העובדים. וזה גם אירוע שמוזכר כמשהו ששינה את התמונה מבחינת העובדים. נדמה לי שגם היה שם איזה כינוס שקראו לעובדים יתושים, זבובים, לאותם עובדים שניסו לשאול שאלות ענייניות באותו כינוס את נציגי ההסתדרות. הגיע נציג של האגף לאיגוד מקצועי בהסתדרות, ואנשים ששאלו שאלות נוקבות, אז הוא כינה אותם מכל מיני כינויים, זבובים. אמור להיות בכיר בהסתדרות, האיש הזה. כן, האגף לאיגוד מקצועי זה לא איזשהו איש ועד. אז בוא נעבור לפסק הדין. פסק הדין אמר בעצם שמה? שההסתדרות, בעצם העובדים, חלק מהעובדים ירדו, נכון? השליש שההסתדרות צריכה כדי להכריח את כל העובדים להיות חברים ירד, חלק מהעובדים ירדו. כן, למעשה מה שקרה, שברגע שהעובדים ראו את ההתנהלות הזאת ואת האלימות שהיא הייתה במפעל ואת האגרסיביות, אמרו רגע, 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 אנחנו לא רוצים את המייצג הזה. אנחנו לא רוצים את הגוף הזה שהוא עכשיו מעטה ועד בכלל לייצג אותנו. ביטלו את החברות. ואז ההסתדרות לא הודיעה. זאת אומרת, היה פחות משליש, וההסתדרות עדיין לא הודיעה למעסיק כפי שהיא מחויבת. וההתנהלות הזאת המשיכה. ועד שזה הגיע למצב שבו נציגים של ההסתדרות אמרו שהם יפילו את המניה של החברה, וכשזה נודע לחברה, הפסיקה את המסע ומתן. זה כבר אישי מולי, אני השקעתי במניה של החברה. אוקיי. בדיוק, זאת אומרת, פה זה כבר אישי. פה זה כבר אישי. ולמעשה, שם הסיפור עבר כבר לפסים של החלוטין משפטים. בוא נסכם, פסק הדין אמר בעצם ש... פסק הדין, מה שתקדימים בו, הוא שהוא פעם ראשונה בבית הדין לעבודה, אומרים שיש לעובדים שאומרים שהם לא מעוניינים בהסתדרות, משקל שווה לעובדים שאומרים שהם כן מעוניינים. זאת אומרת, יש לעובדים זכות ביטוי. זה נשמע לך קצת, אתה אומר, זה בסיסי. זה נשמע הזוי שזה תקדימי שיש לעובדים זכות ביטוי. אבל לא, בבית הדין לעבודה זה דבר שהוא מהפכני. ובעצם ההסתדרות הפסידה, בית הדין אומר להסתדרות, אתם אשמים בזה שעובדים יצאו. נכון. וזה לא הנהלה אשמה, למרות שתמיד מאשימים את הנהלה, הפעם לא. חברים, באמת, אם קורים דברים כאלה בחברה שלכם, אני מכיר את סודה סטרים אישית כבר שנים, ואני יודע איזה חברה מדהימה הזאת, ואני יודע איזה, איך העובדים אוהבים את החברה ואוהבים את הנהלה, והנהלה אוהבת את העובדים, ולכן סיפורים כאלה נורא מעצבנים אותי. אלון טובל, מנכ"ל תחרות, אתם גובים כסף עבור שירות? לא גובים כסף. לא גובים כסף. יש לכם בעיה של עובדים, של הסתדרות בחברה? תפנו לאלון. אלון טובל, מנכ"ל תחרות, התנועה לחירות בתעסוקה. תודה רבה שבאת אלינו ודברים מאוד מאוד חשובים. תודה רבה. אנחנו עוברים לפרסומות קצרות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו נהיה עוד מעט עם ניר שמול, סניר נדלן. לשים מסכה. אנחנו כל עוד לא מדברים פה באולפן, אנחנו עם מסכה. צודק. רק מי שמדבר, לא עם מסכה. ואנחנו, עידית יכולה להוריד את המסכה, עידית סילמן, חברת כנסת לשעבר בימינה, פעילה חברתית. טוב. ופוליטית גם.
נכון? והדר מילר, אופטומטריסטית באופטיקנט. נכון? אופטיקנט. אופטיקנט. בלוד, נכון? בלוד. כן. רמלה? כן. אוי, ביי, כמה אתה יודע. זה קרוב, זה קרוב, גיאוגרפית זה קרוב. זה קרוב נורא. בסדר, אנחנו רצינו לדבר עם שתיכן, כי לפני 3-4 תוכניות דיברתי על החוק שמחייב חברות גדולות לפרסם את ההפרשים בין שכר נשים לגברים, ואני מאוד מתנגד לחוק הזה, ושאלתי, אמרתי, אם יש מישהו שבעד החוק או מישהו שבעד החוק, שיבואו לפה ויסבירו דעתן, אז אתן שתיכן בעד החוק הזה. אז בואו תסבירו לי למה. בואי נתחיל ממחנית. אז טוב, אני קודם כל אברך את חברת הכנסת אתי עטייה, שהיא גם חברה טובה, שהביאה את החוק הזה בוועדה של חיים כץ, באמת לכדי יישום. בסופו של דבר זה תיקון לחוק, חוק שאנחנו כבר מדברים עליו יותר מ-20 שנה, של באמת ההשוואה של פערי השכר, הזכות הזו של אישה, באמת שהשכר שלה יהיה שווה לזה של הגבר. מה שקרה עד עכשיו, שאף אישה בעצם לא באה מהמעסיק שלה, הוציאה את הנתונים, באמת באחוזים מאוד דלים זה קורה, והולכת וטובעת, כי ברגע הזה כבר אנחנו יודעים שפה משהו בין המעסיק... מה בדיוק צריך לפרסם? הוא צריך לפרסם ממש? משהו צריך לפרסם, הוא צריך לפרסם. תראה, מדובר פה על מעסיקים מ-518... עובדים ומעלה, נכון. זאת אומרת, זה לא חברות קטנות, חברות פרטיות, לא ממשלתיות. אבל רצו לעשות את זה ממאה עובדים ומעלה, ואמרו שמתחילים פה, ויורידו ויורידו ויורידו. אבל צריך להגיד את האמת, שאין כאן שום משהו שבא כנגד אותם חברות. זאת אומרת, אין כאן איזושהי... רגע, שנייה, אני רוצה להסביר. לא באים בחוק הזה ובעצם משיתים איזשהו כנס על חברה שהפער אצלה הוא כזה או אחר. זה חובת דיווח. הדיווח הזה מאמינים שיביא לצמצום פערים בשכר. אגב, הפערים הם 32% הבדל פערים בין נשים לגברים. עכשיו תבוא ותגיד, רגע, סילמן, אבל הפערים לא נובעים רק מזה שבאמת הגברים והנשים לא שווים בשכר שלהם. זה נובע באמת מסיבות מהותיות אמיתיות שנשים עובדות אולי פחות שעות. נכון. וזה נכון. אבל גם את זה צריך לפתור ואפשר לפתור, ויש מודלים בעולם... אז צריך לפתור שאנשים יעבדו יותר. אבל אני אגיד לך משהו, תראי, קודם כל הפערים הם 32%, אבל הפערים לשם הם רק 16%. נכון, ואחר כך... הפער האמיתי הוא 16%, אבל שנייה. אני אגיד לך איפה זה כן פוגע בחברה, וזה הרבה יותר גרוע מכנס, הרבה יותר גרוע, כי בואי נניח עכשיו שיש לי שני עובדים באותה, נגיד אחראי משמרת, אחד גבר, אחד אישה, הגבר יותר נאמן, עובד יותר טוב, מגיע יותר, מסור יותר לחברה, האישה קצת פחות. אני צריך לפרסם שיש פערי שכר, רגע, שנייה, כדי שהאישה תדרוש השוואת שכר. עכשיו, מה יקרה אם האישה תדרוש השוואת שכר? היא תעבוד פחות טוב ופחות יעיל, כי ממילא השכר שלה גבוה, והיא לא נמדדת על פי העבודה שלה, אלא על פי השכר שנייה, והגבר יהיה מתוסכל, למה? כי הוא מקבל כמוה והיא עובדת פחות טוב, אז גם הוא יעבוד פחות טוב. החברה נדפקה פעמיים, הרבה יותר מהכנס, אבל שנייה, אני רוצה גם שהדר תשיב. אז דווקא זה מוכח הפוך, התפוקה אנשית היא הרבה יותר גבוהה מהתפוקה של גברים. רגע, יש איזו בעיה עם המיקרופון שלך? לא שומעים, תכף יסדרו את זה. עידית. אני רוצה להגיד ככה. בסופו של דבר, זה בדיוק מה שחיים כץ אמר. יש כאן מענקים או דברים שבאמת המעסיק יכול לקבוע אותם כאיזושהי תעודת אות הצטיינות או איזושהי העלאת שכר שהיא מושווית לעבודה קשה או למשהו אחר. אז זאת הצטיינות, להפך. רגע, שנייה, אני אומרת. אני לא נותן אותה לצטיינות, אני לא יכול לתת... מעבר לשכר הבסיסי, שצריך להיות מושווה על אותה עבודה שמבצעים גם גברים וגם נשים, אם אתה רוצה לתגמל בן אדם מסוים, אם זה גבר או אם זה אישה, על עבודה טובה שנעשית, אז כן, אתה יכול למצוא את הדרך לתגמל עובדים בצורה נוספת ושונה. הדרך שלי זה מסכורת, אבל שנייה, הנה, החזירו להדר את המיקרופון. תראי, הדרך לתגמל זה דרך מסכורת, אין דרכים אחרות, אני לא אתן לו, לא יודע, משהו אחר, אני לא אתן לו תפיחה על הכתף, גם תפיחה על הכתף, אבל הוא רוצה גם מסכורת הביתה. והמסכורת לא צריכה להיות שווה לשני עובדים, גם אם הם באותו תפקיד, אבל הם יכולות אחרות. עכשיו, אני גם אידיאולוג שנייה. רגע, החזירו להדר את המיקרופון. אנחנו רוצים לתת גם לה לדבר. אידיאולוגית, אני גם מתנגד לזה שמחוקק, שלא מבין שום דבר מהחיים שלו בניהול עסקים, ואתי עטייה, עם כל הכבוד לה, מעולם לא ניהלה עסק, מעולם לא הקימה עסק. אני נגד זה שיבואו ויגידו לבן אדם, אדוני, אתה תשלם ככה לעובדים שלך, ואתה תעשה ככה. המחוקק לא צריך להתערב בעסקים פרטיים, ואת יודעת מה? השכר נסגר, ואני מעדיף שהוא יסגר בזכות אנשים, ולא בגלל שמחוקקים חוק. וואי, יש לי הרבה מה להגיד את כל מה שאמרת. כן. דבר ראשון, באמת,
הפער הוא 32%, כן. אנחנו רואים שהפער לשעה הוא יותר קטן, הוא 16%, אבל דווקא הפער לשעה הוא הרבה יותר מקומם. כי אם אתה אומר, כמו שהיא אמרה, אנשים עובדות פחות שעות, הן מרוויחות פחות, גם את זה יש לי הרבה מה להגיד שזה לא נכון, אבל תכף, אנחנו רואים שהשכר לשעה הוא בן אדם, אישה עובדת את אותה שעת עבודה, היא נותנת תפוקה, מוכח יותר גבוהה מגבר ומרוויחה פחות, אז דווקא הפער הזה הוא יותר מקומם בעיניי. לגבי זה שאתה אומר שהמחוקק לא צריך להתערב, אז למה יש שכר מינימום? למה יש חוקים להגנת העובד? אנחנו צריכים בחוק להסדיר את זה, שנשים כן צריכות להרוויח שכר זהה לגברים, נשים הן רווחיות יותר, הן... אם נשים רווחיות יותר, אני כבעל עסק, אני רוצה לשלם על יותר. אז לא, אבל המעסיק מחפש את ה... אני דווקא לא מסכימה על האמירה מרווחי יותר. עובד צריך להיות פרודוקטיבי, נשים יודעות לנצל זמן בצורה פרודוקטיבית, זה נהדר, אבל אי אפשר לבצע הכללות, כמו שאי אפשר לבוא ולהגיד שכל הגברים... רגע, שנייה, אי אפשר לבוא ולהגיד שכל הגברים עושים עבודה יותר טובה מנשים, וזה בדיוק שאלת הביצה והתרנגולת. האם אנחנו משריינים מקומות לנשים כדי שהם יוכלו להיכנס לפוליטיקה, או לחברות ממשלתיות, או לדירקטורים, או שאנחנו נותנים לדבר לקרות לבד? את יודעת, את נגעת פה בנקודה מאוד מסוימת. ממש רגישה. תשמעי, לא, לא, לא. אני הניסיון היפה של זה. יש לנו ניסיון בבית היהודי, ואנחנו יודעים בפוליטיקה שהגברים שרצו במרכז של הבית היהודי, כן, חברנו לפוליטיקה בסוף. לא, לא, הם עשו סרטונים, והם השקיעו כסף, והם רצו בכל הארץ, והם לקחו, רגע, והם לקחו ראשי מטות, והם השקיעו המון כסף והמון מאמץ והמון והמון והמון, ובאו אנשים בגלל שיש להם שלוש מקומות משורנים בעשירה הראשונה, מה הם עשו? מצגת בפאורפוינט ושמו אותה בקבוצת וואטסאפ. את מבינה מה קורה לנשים שמקבלות הטבות? הן לא מתאמצות כי יש להן הטבות. אני חייבת לומר. זה הכל. יש כאלה שהתאמצו הרבה שנים לפני שהגברים הגיעו, אבל נשים את זה רגע בצד. את נתת דוגמה. עוד פעם, אני רק אומרת. שלדוגמה, בדירקטורים... סיום שלך וסיום שלה, כי אנחנו צריכים לעבור לניר ולהבין מה קורה... אני אתן דוגמה לדירקטורים של חברות ממשלתיות, ששם באמת כשהכניסו את התיקון הזה, אז היום יש בדירקטורים אחוזים הרבה יותר גבוהים של נשים, כי יש מחויבות של באמת אחוז מחצית כמות של נשים. בדירקטורים של חברות פרטיות זה לא המצב, יש שם 20 ומשהו אחוז נשים. אז כן, הייצוג הנשי, כשפותחים דלתות, הדלתות נפתחות ובגדול, וצריך לפעמים לעשות צעדים שהם באמת מביעי אמון בתוך הדרך הזאת. אגב, אם okay. רוצים שנשים יעבדו יותר שעות, אז צריך לדאוג לילדים הרכים, שבסוף איפה שהוא צריך אישה, לומר, אבל... צריך לומר שזה נופל גם על אנשים עדיין, okay. 2020, אדר... עדיין אנשים מהווים. סיום מעבד. שלך. לגבי מה שאת אומרת, זה מחקר שפורסם ב-2011, מראה ש-72% מאימהות לילדים עד גיל 10, שעובדות משרה מלאה, בחרו להוסיף שעות עבודה, להוסיף שעות עבודה בשביל לקבל תוספת שכר משמעותית. נשים רוצות לעבוד יותר, הן רוצות להרוויח יותר, ומה שאמרתי שנשים הן רווחיות יותר, זה מוכח. רואים בארצות הברית שנשים שנמצאות בדירקטוריון מביאות רווחים okay. גבוהים יותר לחברה. אנחנו רואים שנשים יעילות, הן טובות, והן צריכות לקבל שכר שווה, וטוב שפורסם. אנחנו חייבים לעבור לגבר שיש פה גם באולפן. זה חובה דיווח, ואנחנו בעד לייצר שקיפות. זה קודם כל, וארז, אני בטוחה שאתה תסכים. עידית סילמן, חברת כנסת שעור בימין, הפעילה חברתית, הדר מילר אופטיקנט. יפה. ברמלה. תודה רבה לשתכן. תודה. תודה רבה לשתכן. ואנחנו עם ניר שמול, ניר הוא היועץ לענייני נדלן בתוכנית שלנו, אם אתם בטח כבר מכירים אותו, בשעות הפנאי הוא גם מנהל חברה בשם סניר שיווק נדלן. אהלן ניר. מה שלומך? מעולה. היום ביקשתי ממך לבוא לפה כדי לדבר על עניין קבוצות הרכישה בעקבות הקריסה של אלדד פרי, עם כמה קבוצות רכישה שנשארו עם בורות באדמה ובלי דירות ובלי כלום. זה מוביל אותנו לאינבלו וכל מיני סיפורים שלנו. והאמת, גם אני מכיר לא מעט אנשים שהשקיעו בקבוצות, שקנו דירות למגורים דרך קבוצות רכישה. במקרה הטוב, זמן זה לא זמן, סכום זה לא סכום. זה רלוונטי עדיין לקבוצות רכישה? תראה, קודם כל הכאב לאבד כסף, או בעיקר של דירה, הוא כאב ענק. זה אחד הפחדים הכי גדולים של אנשים. אפשר לראות גם אחורה בהיסטוריה שלי, של ישראל, חברות שנפלו, אנשים ישארו בלי כסף ובלי דירות. ואז באמת תוקן החוק, ודיברתם קודם על חוקים, תוקן החוק, חוק המחר שמתייחס ליזמים. אבל בוא נצטרך לזכור מה ההיסטוריה, מאיפה התחילו קבוצות הרכישה? קבוצות הרכישה התחילו באותן קבוצות של חברים, או לחילופין קבוצות של אנשי מקצוע, שרצו לגור ביחד. ואז אמרו, בוא נחסוך את המרכיב היזמי. לא יהיה פה יזם שירוויח את 10%, 15%, 20% רווח, לא יהיה פה הקלות במיסוי, בעבר גם לא היה מע"מ, לא היה מע"מ, נכון? והמס הרכישה הוא רק על מרכיב הקרקע. ולכן בזמנו ככה זה התחיל. אגב, כל המארגנים הגדולים של קבוצות הרכישה התחילו מתוך קבוצות של חברים.
אבל מה? במהלך הדרך, כמובן כמו בכל תחום... המע"מ ירד, הרווח היה... הנושא של המיסוי נסגר, אגב, כמעט לחלוטין, ומה שחוסכים היום בעיקר בקבוצות רכישה זה את המרכיב היזמי. אבל פה אחד הדברים המרכזיים, כי יש פה צורך גדול מאוד בללמוד את ההיסטוריה של אותו מארגן. זה שאנשים אומרים שהם עושים קבוצת רכישה, צריך להבין מי הם אותם אנשים, איזה קבוצות רכישה הם ארגנו. לבקש, הישראלי צריך להיות מאוד מאוד נחוש, ולדבר עם אנשים שקנו בעבר דירות מאותו מארגן, ולשאול, האם הוא עמד בלוחות הזמנים? תן לנו רגע, שנייה, בדיוק. תן לנו ממש את הטיפים לאנשים, אני מכיר הרבה אנשים שנמצאים בקבוצות רכישה או שרוצים להצטרף. תסתכל לשם, תן להם את הטיפים, מה לעשות? קודם כל, כמובן, לבדוק את ההיסטוריה של המארגן. אחד הדברים המרכזיים, חייבים לבדוק את ההיסטוריה של אותו מארגן, מי הוא, מה הוא, ולדבר עם אנשים שהוא מכר להם בעבר דירות, ולראות האם באמת הוא עמד בלוחות הזמנים, האם המוצר היה ברמה גבוהה, האם הקבלן עמד באמת בכל מה שהוא התחייב, כי יש, אל תשכחו, מארגן שהוא עושה את הארגון של הקבוצה, ואחר כך יש קבלן מבצע. דבר נוסף, גוף פיננסי. יש צורך חשוב מאוד בגוף פיננסי, בין אם זה בנק, בין אם זה חברות של ביטוח, שילוו את קבוצת הרכישה. אגב, אם אין ליווי בנקאי לקבוצת הרכישה, יש פה משהו מסוכן. והדבר הכי מרכזי והכי חשוב, חייבים לבדוק. היום בעולם של ישראל הכל פתוח, אפשר להיכנס לרשות המיסים, אפשר להיכנס למדלן, לבדוק את המחירים באותו אזור. לפעמים אגב אפשר ללמוד שיש קבוצות אגב שהמחירים של הקבוצה לא פחותים ממחירים של אותו יזם שמוכר עם ערבות חוק מחר, אז למה להיכנס לקבוצה? ולכן אחד הגורמים המרכזיים זה נושא של בדיקה, וכמובן ללמוד את ההיסטוריה ולעשות את ההחלטה הנכונה. אני חושב שאחד הבעיות המרכזיות, אנשים בישראל לא מספיק בודקים, הם סומכים על אותו איש מחירות שמבטיח להם דברים, ואחר כך הכאב הוא עצום, והכי חשוב, לא עושים עסקה כזאת בלי יועץ עורך דין שמלווה אותך, שדואג תגיד. שכל הכספים ייכנסו לחשבון הנאמנות, זה קריטי שלא ילכו למקום אחר. תגיד לי, אתה בכלל, א', תודה רבה, זה היה באמת יפה וחשוב, אתה בכלל ממליץ לאנשים ללכת לקבוצות רכישה או לא? אם מכירים את זהות המארגן, אם יש שם רווח יזמי משמעותי שחוסכים, אז חד משמעית כן. אני חושב שאחד דברים מרכזיים... אם לא, אז לא. אסור לשפוך את המים התינוק. זאת אומרת, אותם אנשים שקרסו ועשו חלקם, אגב, אני לא יודע להגיד אם מעשים טובים או לא טובים, קשרים או לא קשרים, אחד דברים מרכזיים, זה שאותו בן אדם קרס, זה לא אומר שאחד אחר הוא לא טוב. ולכן אני חושב שצריך לדעת, לבדוק את הדבר הזה, ואפשר כן. לחסוך הרבה כסף בקבוצות רכישה. אגב, לי יש חברים שקנו בקבוצות רכישה ועשו מאות אלפי שקלים, וצריך להבין, ברגע שהנדלן עולה, אני אספר לך עוד סיפור אישי. בקצרה? בקצרה, ב-20 שניות. כן. אחת הקבוצות רכישה גדולות בתל אביב, אני לא אגיד את השם. הפרויקט התעכב בערך בשבע שנים. אבל אתה יודע מה קרה בזמן הזה? שאותם אנשים שקנו דירות ב-1.2 מיליון, היום הדירה שווה 2.5. אז גם עם הכאב וגם עם הכעס על אותו מארגן, ערך של הנדלן. הבנתי. זאת אומרת, אוקיי. אני מאוד מקווה, אגב, שחברת כנסת אתי עטייה וחבר כנסת חיים כץ לא עשו חוק שחייבים למכור לחצי נשים וחצי גברים את הבניין. חברים, ניר שמול, מנכ"ל סניר נדלן, עידית סילמן, אדר מילר, תודה רבה לכם. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שלושה אורחים נכבדים מאוד. רוני אינסאז' מנהל רשת סקופ, נכון? תכף נדבר איתך על דובאי, הרשת הראשונה שהולכת לפתוח 5 חנויות בדובאי ואבו דאבי. נהיה איתך עוד מעט. ועם קרן מזור, מנהלת קשרי משקיעים בבנק הפועלים, שגם חתמו על הסכם עם... אנחנו ניתן לכם קצת כיף, קצת אמירויות, קצת נצא מהסגר הזה שכולם מדברים עליו, ונדבר קצת על דברים טובים. אבל איתך אנחנו מתחילים עם העניינים של המספרים. רועי וולף, דוקטורנט בבר אילן, אתה יכול לראות את המסכה, מעולה. תשמע, בנק ישראל רמז משהו מאוד מאוד מעניין, שהאוצר, בנק ישראל, אתה יודע, אמיר ירון, פרופסור, איש מאוד מאוד סולידי, רמז שהאוצר לא מנצל את כל התקציבים. אנחנו זוכרים שהיה ויכוח בין ישראל כץ, שר האוצר, לשאול מרידור. ישראל כץ אמר, אפשר להוריד את העומדנים, לא צריך כל כך הרבה כסף לקורונה, אתם מגזימים. שאול מרידור אמר לו לא, ובנק ישראל אומר, אופס, רומז, שישראל כץ צדק. תראה. זה נכון? מה שאנחנו הולכים פשוט להסתכל אחורה על הדבר הראשון שהתחיל כל הגל של הקורונה וכולם אמרו מה עושים, מה עושים, המדינה המשר, את המסיבת עיתונאים, נותנים 80 מיליארד שקל. מתוך ה-80 מיליארד שקל, בסוף, בסוף, חלקו רק 30 מיליארד. עכשיו הציבור אומר, וואו. 30 מיליארד מתוך ה-80 זה בדוק. זה okay. בדוק, זה בסך הכל מחשב. זה לא המצאה שהמציאו אותה בתקופת הקורונה, אמרו וואלה, בוא נמציא משהו חדש שלא היה. בכלל, בכל השנים האחרונות,
בכלל מדברים על חוסר ניצול של תקציב, על עניין של רזרבה. אבל ברמה כזאת, תראה, אני אתן לך סתם דוגמאות שאני ראיתי, מענק להחזרת עובדים מחל"ת, אז היא תוקצבה ב-6 מיליארד, היא תגיע אולי, בנק ישראל אומרים, אולי ל-3.5 מיליארד, פעימה שלישית לעסקים תוקצבה ב-5.3 מיליארד, נוצלו רק 2.3 מיליארד, ואתה מדבר על 30 מול 80, זה פחות? אתה יודע, פחות מחצי זה מוגזם, לא? זה שיטה שידועה, לדבר על מספרים, מספרים גבוהים, מספרים גבוהים, מספרים גבוהים, ואז אומרים, תשמע, כן, דיברנו ככה, אבל לא ניצלנו את הדבר הזה. עכשיו, הדברים האלה הם, אתה מסתכל אחורה, איפה מתחיל הדבר הזה אחורה? אתה מסתכל לדוגמה, אני אקח תקציב שמדברים עליו עכשיו, תקציב הבריאות, הסתכלתי לדוגמה על 2012. היה תקציב של פיתוח. 2012? כן, סתם דוגמה, אתה אומר, תסתכל קדימה, תקציב בריאות 2012, היה תקציב שהיה אמור להיות לבניית מבנים, תשתיות והצטיידות. תקציבו אותו ב-322 מיליון, אמרו, אנחנו הולכים לתקצב ב-322, כולם שמחים. כמה בפועל שמו עד היום? 200 מתוך ה-322. עכשיו אתה אומר, מה זה משנה, 2012 עבר זמן. תחשוב שהיינו מצליחים כן לצייד, כן לעבוד בעניין של בריאות. עכשיו, איפה הדברים האלה מתחילים בכלל? כשמגיעים חברי הכנסת, מקבלים תקציב, עם מלא מלא מספרים, ולא מבינים שום דבר מה קורה פה, ורק מי שממש בתוך העניין של המרכבה, שזו התוכנה שעובדת בתוך האוצר, מבין לאן הכסף הולך ומה קורה איתו, אז אנחנו מגיעים למצב עובדים הזה. עובדים עלינו בעיניים, רואי? לא יודע אם עובדים עלינו בעיניים, אני לא יכול להגדיר שעובדים עלינו בעיניים. עושים דבר, עושים דבר, קודם, בוא נעשה מספר, אבל בסוף מישהו צריך לבוא ולבדוק מה קרה עם הכסף. כמה אנשים שומעים ואנשים אומרים, טוב, עוברים ליום אחר כך. אף אחד לא הולך אחור ובעצם בודק מה המספרים שבעצם חוקו. האוצר תמיד שומר רזרבות בצד. אני דיברתי איתך באחת השיחות שלנו על זה שאני פעם בדקתי תקציב משרד הרווחה, ואמרתי לך שלא ראיתי שנה אחת שהוא נוצל במלואו, תמיד הוא נוצל חלקית. נכון. יש אנשים שצריכים את הרווחה, יש ילדים בסיכון, יש הכל, אבל לא נותנים להם את כל התקציב. נכון. אבל בוא נחזור רגע לקורונה ולימים שלנו האלה. אם אנחנו מדברים על 80 מיליארד, שמתוכם רק 30 מיליארד יצאו, נכון. אז בעצם היום, לסגר השני, לא צריך כלום, לא צריך תקציבים, לא צריך כסף, זה הכל בתוך ה-50 מיליארד שנשארו. כן, אבל... נו משם, אל תגידו לנו שזה... זה עולה יותר במונחי אובדן תוצר ומיסים, אבל כשאנחנו מדברים על העלות של סגר שני, אז בסדר, מונחי אובדן תוצר. אבל אל תדברו לי על עלות של כספים שהאוצר צריך להוציא עכשיו למענקים, כי יש פה 50 מיליארד שלא ניצלתם. זה מזכיר לי מספרים שהיו מתחייבים והיו אומרים, עכשיו נתנו עוד תקציב לגמלאים, יש דברים שכבר הובטחו בעבר ומבטיחים אותם עוד פעם ועוד פעם, פשוט בצורה אחרת. אז יכול להיות שעכשיו יגידו, כן, עכשיו החלטנו לתת עוד 50 מיליארד שקל, ואתה תגיד, וואלה, כל הכבוד, שיחקו אותה בענק. אף אחד בעצם לא יודע, אולי שבעצם זה מה-50 מיליארד שהובטחו כל... אף אחד לא יגיד, סליחה, טעינו, מה-80, לא חילקנו את הכל. תגיד, שאלה, אתה לא רק דוקטורנט שעושה את עבודת המחקר שלך על תקציב המדינה והכל, אתה גם היית היועץ הפוליטי של אחד מיושבי ראש ועדת הכספים המיתולוגיים בכנסת. תגיד לי, למה עובדים עלינו? זה לא טעות, כי טעות אתה טועה פעם אחת, זה שיטה. האם עובדים עלינו כדי שהאוצר יוכל, ואני מדבר על פקידי האוצר, כי שר האוצר רצה להוריד את העומדנים, כדי שהאוצר יוכל לנווט את הכספים לאן שהוא רוצה, או שעובדים עלינו כדי להפחיד אותנו, תראו, 80 מיליארד, 100 מיליארד הוצאנו, תרגו, לא להוציא יותר, ולהפחיד אותנו כשבעצם זה הרבה פחות. מה המטרה? אני דווקא פה יגן על האוצר. האוצר אומר לעצמו, אני רוצה לשמור כסף בצד. אני לא יודע מה יקרה מחר, אני לא יודע מה יקרה מחרתיים. אתה מנהל משק בית, ואתה אומר, אבל כמה כסף שמור בצד? 50 מיליארד? כל הזמן לשמור כסף בצד, כי אני לא יודע מחר יהיה מלחמה צוק איתן חס ושלום, או מגפה כזאת כביכול שקורית, ואני לא יודע איך אני רוצה. אבל זה הצהרה, זה לא בעיות לשמור כסף בצד, זה הצהרות, אתה יודע. הם שמים ברזרבה, וכל הזמן נכון, אבל הם כל הזמן עושים... מגדילים לנו את הגירעון ל-8% שנה אחורה. והם חייבים עכשיו להעלות את המס על... היו עושים לנו תדריך שלם, חייבים מחר להעלות את המס על עקרות הבית. ועשו לנו... וכל זה היה איזה פיל ששמו לנו שולחן, כדי שאנחנו נגיד, הנה, הצלחנו להוריד את הסיפור הזה, ובינתיים אלו בדברים אחרים. האוצר, אני מגן בקטע הזה של האוצר, אבל... יש, אתה אומר, חילק, חברים, אנחנו במצב חירום, אז בואו נחשוב מה כן ומה לא. אתה לא יכול להבטיח הבטחה כן, של 80 מיליארד. כן, בכל מקרה, לנפח ל-80 מיליארד, לנפח ל-80 מיליארד תקציב של 80 מיליארד. האוצר יגידו שהם עוד לא ניצלו הכל וזה, אבל בכל מקרה, הפערים כל כך גדולים. שאף אחד לא אומר, יאללה, לא נבדוק, לא נבדוק. וגם הגירעון לא כנראה כזה גדול, כי לא הוציאו את כל הכסף וכו' וכו'. קשה מאוד להיכנס לכל המספרים. עובדים עלינו בעיניים. שכתוב פה, אין לנו פה את הסיכום, אבל מה היה הסיכום פה? 80 מתוך ה-80 מיליארד, זה הסיכום של 80 מיליארד, כן. ויש פה את כל הפירוט, מטורף, מדהים. רועי וולף, דוקטורנט, בר אילן, תודה רבה לך. ואנחנו נעבור לנושא שקצת פחות, שבכלל לא מעצבן אותי, נושא מצוין. בנק הפועלים, אלן קרן, קרן מזור. ערב טוב. את היית בדובאי, ביחד עם מנכ"ל הבנק, וחתמתם על הסכם עם הבנק הגדול באמירויות, נכון?
חזרנו לפני כשבועיים ממסע מאוד אינטנסיבי של יומיים. בעצם המשלחת העסקית הראשונה שיצאה מיד אחרי ההסכם, לחתום על הבסיס, בעצם הבסיס הכלכלי של הסכמי השלום, הסכם עם הבנק הכי גדול בדובאי וההסכם עם הבנק הכי גדול באבו דאבי. מה ההסכמים האלה אומרים בתכלס לנו, לי, אני לקוח בנק הפועלי, מה זה אומר לי? מה אני יכול עכשיו לסחור עם דובאי, אני יכול להעביר כספים ישירות עכשיו מארץ לדובאי ובחזרה? בדיוק, בעצם ההסכמים האלו הם התשתית לפעילות הבנקאית, אנשים כמו רוני, יצואנים, יבואנים, יכולים היום להעביר כספים בין האמירויות לבין ישראל ולצד השני. רוני, רומזת לך שאתה צריך להיות לקוח של בנק הפועלים. אני ממש כן. את בכלל יש לך, כולם פה לקוחות שם. את בכלל יש לך סיפור מיוחד, כי אבא שלך לפני הרבה שנים הקים את הנציגות הישראלית הראשונה באמירויות, נכון? לא, זה לא בדיוק מדויק, אבל באמת יש לי סיפור אישי, בשבילי זה היה סגירת מעגל מאוד מאוד מיוחדת. בקצרה, מה הסיפור הזה אומר? ממש בקצרה. אבא שלו איש משרד החוץ, הרבה מאוד שנים, ובשנת 92 הוא היה מהראשונים שסללו את הדרך למה שקורה היום. הוא ממקימי השגרירות במצרים, בירדן, ראש מנהלת של שיחות השלום של הירדנים והפלסטינים. אז בשבילי זה היה סגירת מעגל מאוד מאוד מיוחדת, לנחות בדובאי לפני שבועיים. ולסגור את מה שאבא שלך בעצם התחיל. ואוקיי, תגידי, הבנק הגדול באמירויות, מה... תראה, באופן יחסי לבנק הפועלים, איפה זה עומד? זה מבחינת כיף ניהול נכסים והכל, זה משהו שאת... סקייל אחר לגמרי, זה צורות להון אחרות לגמרי. זה בנק עולמי, נכון? יש לו פעילויות בכל העולם. יש להם למעלה מ-20 בנקים שם, זה מערכת בנקאית מאוד מאוד מפותחת. דרך אגב, זה אחד מהחוויות המרכזיות שלנו שם, שהגענו לשם לכלכלה מאוד מתפתחת, כלכלה פורחת של אנשים שמבינים עניין, סוחרים בנשמה, קיבלו אותנו בידיים פתוחות, בחום מאוד מאוד רב, אבל בהחלט אנשים שמבינים עניין, בדקו, יודעים להשוות אותנו לפירים בעולם, גם ברמה של הבנקאות, של מערך השירותים הבנקאי, וגם ברמת הידע שאנחנו מביאים, כנציגים של מדינה שיש בה המון ידע, המון סטארט-אפ, המון פוטנציאל. ופנו אליכם כבר מן הסתם עסקים שרוצים לעשות עסקים עם דובאי, ובעצם אתם סוג של דרך עכשיו צינור לנושא הזה. בהחלט, גשר מאוד מאוד חשוב. כמה הבנק... עסקים פונים? אני, לי מה שזה נראה לי, כל בן אדם שלישי עכשיו קונה אותו על סמך הרווחים שהוא יעשה מהעסקים שהוא מתכנן בדובאי. בערך. אני מקבלת המון פניות. הבנק, כבנק הכי גדול במשק, באופן טבעי מקבל הרבה פניות. אנחנו חולשים על מגזרים מאוד מאוד גדולים, המגזר העסקי בישראל, מגזר ההייטק בישראל, אז בהחלט יש פוטנציאל מאוד גדול. אני חושבת שמה שהייתי אומרת, שגם לאותו בן אדם, כל בן אדם שלישי שרוצה להגיע לשם, צריך לעשות עבודה של ללמוד את השטח. להבין מול איזה שוק הוא פונה אליו. הייתי אומרת, קחו את הזמן שלכם, תעשו את הצעדים שלכם נכון. מאוד מאוד חשוב שאנחנו נסתכל על ההסכם הזה כאיזה פוטנציאל מאוד מאוד גדול. יש שם גשר מאוד גדול גם לאזור המזרח, הרחוק, המון פעילות מול הודו, וגם לתוך המפרץ. צריך לעשות את זה באופן שקול, לאט לאט, תוך הבנה באמת של הפוטנציאל שנשם שם, ולבחון את הקשרים בצורה מאוד מאוד שקולה. כל מי שחוזר משם מספר לי על היחס האוהד שאנחנו מקבלים, הישראלים, זה באמת נכון? באמת כל כך אוהבים אותנו? שיב, ארז, הגענו לשם, היה 49 מעלות, היה חם, אבל זה הכביר לעומת החום שיצא מהלב של האנשים. החום בחדר היה יותר גבוה לדעתי מהחום בחוץ, כי פשוט קיבלו אותנו בצורה מחממת את הלב. וואי, מדהים. קרן מזור, מנהלת קשרי משקיעים, בנק הפועלים שחזרה עכשיו מדובאי. תודה רבה. רבה לך. ואנחנו עוברים למי שמתחיל לעשות עסקים באמת בדובאי, ולא רק, חולם על זה ומדבר על זה. רוני אינסאז', נכון? נעים מאוד. זה השם, מנכ"ל רשת סקופ, רשת נעליים, ומתי שאני אני לא מכיר את זה, אבל אמרתי לאשתי, מה זה סקופ? אז היא אמרה לי מה זה. אז זה בסדר. אז היא מכירה. שמח. ולכם יש 70 סניפים בארץ, כן. ואתם בעצם הולכים ופותחים 5 סניפים באמירויות, נכון? נכון. איפה באמירויות? בדובאי, 2 חניות בדובאי, ועוד 3 חניות באבו דאבי, במרץ כבר. עכשיו תסביר לי, אתם הרי, אתם חברה ישראלית, אין לכם סניף אחד בחול עד היום. דווקא אמירויות? למה? אני יכול להגיד לך, אני הייתי קודם כל יהודי הראשון שהגעתי שם לפני 25 שנים,
יהודי הראשון, אפשר להגיד, שעשיתי איתם עסקים, שפתחתי חנויות באיראן, היה לי עסקים באיראן, והכרתי אותם בפעם ראשונה שהגעתי לשם. מה זה היה לך עסקים באיראן? גרת באיראן? כן. מתי עלית לארץ? צבא באיראן, ב-97. ב-97. אז התחלתי לעבוד איתם במשך שנתיים, הייתי מייבא שם מוצרי אלקטרוניקה וכלי נגינה וכל מיני דברים האלה. אוקיי, יהודי, איראני, הבאת מוצרי אלקטרוניקה מדובאי לאיראן. לאיראן, כן. אוקיי. פתחתי שם 3 חנויות, ועבדתי איתם ממש כמו שצריך. אחרי זה הגעתי לשם, ראיתי את הפוטנציאל שיש שם במדינה הזאת, ותמיד חלמתי על היום הזה, שמאז שעליתי לארץ, שיגיע יום שאפשר לעבוד איתם. אפשר להגיד באמת, יהודי הראשון שהגיע לדובאי, 25 שנים זה אני. שאף יהודי לא היה שם אז, אני נסעתי מדוע כמו נראה לי. לא הייתה שם קהילה יהודית? אף אחד, אף פעם. מתי נוצרה שם הקהילה היהודית הזאת שאנחנו מכירים עכשיו? שנה, ממש זה חדש. אף אחד לא היה שם. כל הקהילה היהודית שם זה חדש? חדש, כמו. חברת פרלמנט או משהו כזה היהודית? חדש, ממש חדש שם. ומאיפה הם הגיעו? בכל מיני מקומות מהעולם. וגם ישראל, איזה כמה אנשים בחודשים האחרונים. אוקיי. אבל... אני מכיר שם שני ישראלים שעובדים שם וגרים שם. אבל כשאני הייתי שם לפני 25 שנים, לא היה אף יהודי שם. וראיתי שאפשר לעשות איתם עסקים, אנשים הגונים בעסקים. איך קיבלו אותך כיהודי, או שלא הזדהית כיהודי? לא ידעו, לא ידעו. כמו שהיית בצבא, גם בצבא לא ידעו שאני לא יהודי. היית בצבא האיראני? איראנית, כן. אוקיי. ותמיד הייתי איתם בקשר. הייתי נפגש איתם בתערוכות בסין או בסינגפור. היינו נפגשים, היינו רוצים לעבוד ביחד, אבל לא אכלנו. עד שיצא הסיפור של השלום, וראינו, הנה, היום הזה הגיע. מדהים. עכשיו, עשית תוכנית עסקית, אתה יודע, ברור. איפה אתה מקים את החנויות? מה, תספר קצת על השיקולים. יש לנו בחור בשם אברהים ברקת, שהוא בחור שנוסע לשם מבית לחם. הוא יש לו משרדים שם בדובאי, והוא גם זכיין של חברת סקופ במזרח ירושלים. איתו אנחנו עשינו איזשהו חוזה, שהוא יהיה על הקו כל הזמן, הוא עשה את החוזים מול הבעלי נכסים שם, יש לו משרדים שם, והוא מטפל בכל הנושאים שם. קהל הלקוחות שלכם זה המקומיים שם או התיירים? תיירים. כן, אני חושב ש-90% זה... יותר... לא כל 90% זה לא מקומיים, אבל... בדיוק. לא מקומיים ותיירים. אלה שאין להם תקציבים לקנות נעליים ב-1,000-2,000 דולר. אז אנחנו נותנים להם הבנת, זאת אומרת, אתם לא המקומיים, העשירים, זה לא הקהל שלכם? נכון. אתם, ותיירים קונים שם את המוצרים האלה? הרבה, המון. מאוד אוהבים לקטות את הנעליים ובגדים וכל הדברים האלה שם. גם הפרזנטורים שלכם זה סיפור מעניין. לקחתם בעצם את... אשתו של... ליאור נרקיס ואשתו, ואתם מצוותים להם שניים מקומיים שם, ועושים איזשהו קמפיין ביחד. מעניין מאוד. אתם מדגישים את זה שאתם ישראלים? ברור, הם אוהבים את זה. מאוד אוהבים לעשות עסקים עם ישראלים, לקנות מישראלים. מאוד מצלהבים מזה שאנשים, יהודים רוצים להשקיע שם ולעשות שם, לעשות שם עסקים. הם מאוד מאוד מחכים לזה, אפשר להגיד. אבל כשדיברנו גם עם ליאור נרקיס ועם אשתו עם ספיר, אז אמרנו, שקיבלנו החלטה שאנחנו נוסעים לשם, כבר אנחנו מדברים על הפתיחת חנויות, ועושים שם פרסום, ושמים את השלטים, ו... וכל מה שאפשר לעשות שיווקי, אנחנו הולכים לעשות שם. אתה יכול להגיד, אתה לא חייב, אבל אתה יכול להגיד כמה כסף אתם משקיעים בכל הנושא הזה? אפשר להגיד קרוב ל-5 מיליון. קרוב ל-5 מיליון. לא קל לעשות עסקים בדובאי, זה לא כזה זול. כן. אוקיי. תגיד לי, עכשיו בוא נחזור רגע לארץ. קודם כל זה יפהפה, זה מדהים, זה כיף, המון המון הצלחה שם. תודה רבה. יצוא זה תמיד טוב. אגב, הדברים שאתם מביאים לשם, הם מיובאים מהארץ, חלקם מיוצרים בארץ, או שזה יבוא מחול? יותר מסין וטורקיה. מסין וטורקיה. 90% מסין ו-10% מטורקיה. סגר. מה? סיפור עצוב. סיפור עצוב. אתם בעצם עכשיו סוגרים את כל החנויות, נכון? כן, סגרנו. אתם נמצאים בקניונים, בחוץ, בערים, ברחובות. איך אתם מסתדרים עם כל נושא הסחירויות, ההוצאות, כל הדברים האלה? בעיקרון הקניונים תמיד מסתדרים, כולל ביגים וכל הקניונים פתוחים. הקניונים בעצם נותנים הנחות לכולם אותו דבר, נכון? כולם אותו דבר, הגונים, באמת... אין בעיה איתם בכלל, גם בסגר הראשון לא היינו בעיה איתם. הבעלי פרטיים של החנויות, זה הבעיה שהם לא מצליחים להבין את המשמעות של הנזק. לא חשוב להם כל כך, וגם לא רוצים להבין שזה הדייר הולך להפסיד שם כסף. שם יש לנו בעיה קשה עם בעלי נכסים. ומה אתם עושים? אתם משלמים או ש... וחורקים שיניים, או שאתם אומרים... משלמים. תחפש אותנו ומשלמים. לא משלמים. יש מקומות שאתם כן מגיעים להבנות ויש מקומות שלא? אנחנו קודם כל מנסים לכבד כל חוזה שיש בכל מקום.
אבל מנסים להגיע איתם להבנות, אחרי ששילמנו כמובן. אבל אם לא מצליחים, אז אתה יודע, זה נזק. כן. ומדינה לא מכירה את זה לצערנו, את הנזק הגדול הזה. אבל אתה לא מיושבי אולפנים, שולחים וצועקים וזה, אתה במקום זה הולך ופותח חנויות בדובאי. נכון. עושים משהו אחר. דובאי אגב מדינה ירוקה, בדובאי היה סגר? זו מדינה ירוקה, אין סגר שם? ירוקה. ירוקה, שם לא היה סגרים ושם... אין שום דבר. מתי החנויות נפתחות? בינואר? במרץ 2021 חנות הראשונה, באפריל עוד חנות. ועוד שלוש חנויות באבו דאבי חודשיים אחרי זה. איזה יופי, איזה כיף. ותוכל כבר לקבל את הכספים דרך בנק הפועלים, ישר לפה לארץ, והכל מעולה. בהחלט. חברים יקרים, רוני נסאז, סיפור מדהים, ולא דיברנו על הסיפור שלך באיראן והכל, באמת דברים מהממים, ועזרת שם ליהודים לעלות לארץ, עד שתפסו אותך וברחת, יש פה סיפורים שלא זה. אבל אנחנו צריכים לסיים, חברים, רועי וולף וקרן מזור, תודה רבה לכולכם. אנחנו סיימנו, אחרינו ליטל שמש בשער יפו. להתראות בשבוע הבא, ושיהיה לכם גמר חתימה טובה כמובן.